בחדשות הערב. לוחם מג"ב הותקף לפני כשבועיים בעמדה סגורה שבה היה בצפון ירושלים בידי קבוצת רעולי פנים שהשליחו עליו אבנים ובקבוקי תבערה במשך דקות ארוכות. רק כאשר הגיע קצין למקום, חילצו כוחות הביטחון את הלוחם שנפגע קל משאיפת עשן. הצילומים האלה הגיעו לידי כתבנו משה נוסבר. הכניסה למחנה הפליטים שעפאט למרגלות שכונת הגבעה הצרפתית בצפון ירושלים, כך זה נראה ביום רביעי לפני שבועיים. קבוצה של רעולי פנים תוקפת את העמדה של משמר הגבול, בתוך העמדה לוחם אחד חסר אונים. התוקפים משליחים אבנים ובלוקים על שמשות העמדה ובמקביל מיידים בקבוקי תבערה ומנסים להצית אותה. הלוחם של החוט בתוך העמדה המותקפת צועק במכשיר הקשר, אני לא יודע מה לעשות. אני נשרף, בואו תצילו אותי. בכל אותה עת משקיף על הנעשה שם לוחם נוסף, בעמדת התצפית, הפילבוקס, ההנחיה שקיבל לא להגיב. במרחק כמאה מטרים צופים במתרחש עוד שניים או שלושה לוחמים של משמר הגבול, גם להם נאמר לא להגיב. כולם המתינו, כך על פי התרגולת, להגעת החפק, כלומר קצין שינחה מקרוב כיצד לפעול. בינתיים הפורעים מתקרבים יותר ויותר לעמדה, זה המקום לציין שמדובר במבנה ממוגן וחסין מפני ירי, רימונים ומטעני חבלה, אבל מעדויות של לוחמים גם המיגון הזה עלול היה לקרוס בסופו של דבר. הלוחם בעמדה המותקפת היה חסר אונים, כך גם הלוחמים האחרים שצפו בנעשה. כך זה נמשך קרוב ל-15 דקות עד שהגיע החפק, ומיד לאחר מכן כוח שמנה 5-6 צוותים בג'יפים ממוגנים הניס את התוקפים וחילץ את הלוחם. הוא נפגע קל, אך מהות הפגיעה הזאת מלמדת יותר מכל על מה שעלול היה לקרות שם. הלוחם נפגע משאיפת עשן שחדר אל תוך העמדה. כל עיכוב נוסף, אומרים לוחמים במשמר הגבול, עלול היה להחמיר את מצבו, שלא לדבר על תרחישים קשים הרבה יותר.